נועה קירן מחפשת עבודה, שירלי לוי בוכה, ואם אנג'ל ברנס בסכסוך עם כוכבת אחרת. פספסתם את הסטוריז החמים של הסלבס, מזל שיש אותנו. דה סטורי, התחלנו. התלמידים חזרו השבוע אל ספסל הלימודים, וביניהם גם כמה ילדי הביצה. אלי אליהו ליווה את לורן אליהו לבית הספר ונפרד לשלום. טוב, רציתי רק להגיד שלום. רגע, שלום, אבא. שלום, אני אוהב אותך. אני שרוף עלייך. יאללה, בסדר, יאללה, סבבה, יאללה, מספיק. הטיקטוקר ניתאי דגן התרגש לעלות לכיתה י' ב', ואייל גולן התרגש מכך שיאן עלה לכיתה א'. איזו התרגשות. אין כמו לקום ברוח שטות, תשאלו את הכוכבים שהרגישו חופשי לעשות זאת השבוע. אליאנה תיעדה את ליבי רן רוכב על בימבה במושב החדש שאליו הם עברו. אנחנו נשמח לסיבוב. קווין רובין ממשיך במסורת ההבלות, והפעם הקורבן הוא אורל צברי. היי, אנחנו דורשים נקמה. רן דנקר מציק לעצמו דרך המראה, ונועה קירל מחפשת עבודה חדשה. אנחנו נשמח לבוא לאימון. אני יכולה לעבוד פה? קבלו כמה רגעים מיוחדים שעברו על הסלבס האהובים שלנו. אור יעקב הצליחה לתפוס שנץ על הסט, נדיר. ליאל אלי מבזבזת וחוטפת צעקות מאימא שלה, בצדק. אימא, את יודעת שמסכות זה משהו שפג תוקף? אז נגיד, אני זרקתי אחד לפני כמה ימים. זה פג תוקף, זה יותר חשוב. והאם יש סכסוך בין טניה ואנג'ל בגלל הנזק? הכוכבת החליטה לעשות סוף לשמועות. ובפינת הטיקטוק המצטיין שלנו השבוע, ליאון שניידרובסקי רצה לבדוק מיהו בגולדסטאר, והופתע מהתוצאה. אז אלו הסטוריז החמים של השבוע, שהוא שווים קצת יותר מ-24 שעות. נתראה בשבוע הבא עם סיפורים חדשים באתר ובאפליקציית פרוגי, ובשישי בצהריים גם בערוץ זום. ביי אוש!